הערב, שלום גאולה. שלום מיכל, שלום יועז. עוד מעט אנחנו מתחילים עם פרטים חדשים על חקירת השר דרעי. כותרות ומתחילים. חדשות הערב. פרשת הצוללות. עורך הדין דוד שמרון הנחת הערב ישראל, צפוי לטעון בחקירה, עד המדינה משקר. לא לקחתי עמלה על העסקה. ערב תשעה באב, דריכות בירושלים עם בועם של אלפי מתפללים לכותל. המשטרה פתחה במבצע מעצרים במזרח העיר. לצו חיפוש, אתם רוצים גם לבדוק בבית? מהומות יפו, נאום ההסתה של השייח ראאד סלאח באוהל האבלים של הצעיר שנהרג במרדף המשטרתי. יום אנקול קוטל אבן יפה, אעדם מיידני, תיק פישמן, תיעוד מיוחד. הנכסים של פישמן באירופה שהמפרק בודק. דירת יוקרה בברלין, חנויות גדולות בהולנד ופרויקט נדלן בפורטוגל. פרסום ראשון, צעירה חולה באנורקסיה ושפזה בכפייה מיד הפרטים. סדרת הכתבות שקופות על נשים בזנות בישראל. בכל שעה שאני באה אני רואה אותך, אני באה בלילה אני רואה אותך, אני באה בצהריים אני רואה אותך, אני באה בבוקר אני רואה אותך. מסביב לשעון כל היום זנות וסמים. די. הערב בפרק השני, הקשר ההדוק בין זנות לסמים. כן, שאני משתמשת בסמים, אני מרגישה רגוע, מרגישה שקט. אין לי את כל המחשבות ובעיות שרצים לי בראש. וגם עושק אוגוסט, ההורים שנאלצים לשלם במקביל, גם לגן וגם לקייטנה. הם משלמים לשבוע, זה 1,100, לא כולל מע"מ, ו-2,200 זה לשבועיים. חדשות הערב עם גאולה אבן סער. שלום רב לכם, אנחנו פותחים בחקירת שר הפנים אריה דרעי. השר דרעי יזומן לחקירה נוספת. תמר אלמוג, פרשנית לענייני משפט. בעבר פורסם שהוא נחקר על מרמה והפרת אמונים ועבירות מיסים, אבל את מספרת לנו הערב שהוא נחקר גם על עבירת שוחד. נכון גאולה, בהתחלה בחקירה הראשונה שלו, החקירה שצפויה להיות בשבוע הבא תהיה הרביעית במספר, אבל בהתחלה, בתחילת החקירה, הוא הוזהר, הוא נחקר גם בחשד לשוחד. סביב אחד החשדות, החשד היה שבתקופה שהוא היה אזרח פרטי, אבל עם הפנים לפוליטיקה, היה לו קשר עם אדם סביב חברת הייעוץ שדרעי פתח, ועל כך הוא הוזהר גם בחשד לשוחד, כאשר החוקרים חייבים לומר לאדם במה הוא חשוד, אמרו לו גם שוחד. לאחר מכן בהודעת המשטרה, כפי שהציינת, זה לא הופיע, זה גם לא חזר בהמשך החקירות, לכן ככל הנראה החשד הזה ירד מהפרק. מה שכן נותר על הפרק, עבירות של חשדות בעבירות של הלבנת הון, מרמה והפרת אמונים ועוד שורת עבירות, שנראה שכיוון החקירה מתמקד בעבירות המס. נציגי רשות המיסים יושבים עם חוקרי המשטרה בחקירות שמתקיימות בלהב, וכך צפוי להיות גם בחקירה שמתוכננת לשבוע הבא. תודה רבה לך תמר על הדברים. מכאן לפרשת הצוללות, הערב אנחנו מביאים את גרסתו של עורך הדין דוד שמרון, לאחר שאמש פורסמה עדותו של עד המדינה מיקי גנור על חלקו של שמרון בעסקה, שלפיה היה אמור לגרוף לכיסו לכאורה עשרות מיליוני שקלים. בסביבתו של שמרון טוענים מדובר בטענות הזויות, מנותקות מהמציאות ומהתשתית הראייתית. רועי ינוס, כתב עם המשטרה, עכשיו איתנו בעניין הזה באולפן. גנור, אם הוא עד מדינה, יש לו לכאורה הוכחות לכך ששמרון לקח יותר ממעשר. איך שמרון יכול להוכיח שלא היה? טוב, קודם כל שמרון יחזור הלילה מחול אחרי שלושה שבועות שהוא היה שם בנסיעה פרטית באישור המשטרה, נסע שם לבקר את משפחתו, והוא צפוי באמת להיחקר על הטענות של גנור. עכשיו בסביבתו שומעים על הטענות של גנור, לפיו הוא היה אמור לקבל עמלה של 35 מיליון שקלים, סכום בלתי נתפס. הם אומרים שמדובר בטענות מופרכות שאין בהן שום היגיון. הגרסה העקבית של שמרון הייתה לאורך כל הדרך שהוא קיבל שכר טרחה ללא כל שותפות עסקית בעסקת הצוללות, ומקורביו טוענים לא יכול להיות שמישהו יסכם על העברות של סכומים בסדר גודל כזה, עשרות מיליוני שקלים, ללא הסכם חתום, בלי שום תיעוד, שמדובר בסיפור לא מציאותי, שסכומים כאלה לא יכולים להעביר אותם בלי תיעוד מסודר. מעבר לכך, הם אומרים, העסקה כבר יצאה לדרך, אז איך ייתכן שאפילו לא עשירית מהכסף הזה הוא עבר כך לפחות לפי המסמכים שנמצאים בידם, שלא שולמו איזה שהם מקדמות. ונקודה נוספת, בסביבתו של שמרון,
טוענים שהראיות בעצם מצביעות על מציאות הפוכה. שמרון מחזיק במסמכים מפורטים שמתעדים את כל העברת התשלומים עבור השירותים שהוא נתן, והוא אומר, הוא אפילו לא היה צריך לקבל בונוס עבור העסקה הזאת. אז בואו נראה מי מוכיח מה בהמשך. תודה רבה לך, רועי, על הדברים. גם הלילה נרשמו ביפו מהומות והצתות, המשך לעימותים שם בסוף השבוע, בין ערבים תושבי העיר למשטרה, אבל בזמן שרוב הגורמים המעורבים מנסים להנמיך את גובה הלהבות ולהביא לידי סיום את העימותים, ומסבירים שאין קשר לסכסוך דתי ואין קשר לאירועים בהר הבית, אתמול הגיע לסוכת האבלים שבה יושבת משפחתו של הצעיר שנהרג, השייט ראאד סלאח, המסית, פירומן, שמסתובב חופשי, בעבר הוא ישב במאסר בגין דרשותיו המסיתות וקיבל במה נרחבת בסוכת האבלים לפרוס את משנתו. רום ליאור, כתב ענייני משטרה בתל אביב, מביא את התמונות והקולות. משעות הבוקר המוקדמות אתמול ועד הלילה הגיעו עשרות, מוסלמים וגם יהודים, לסוכת האבלים שבה יושבת משפחתו של הצעיר שנהרג מירי השוטרים ביפו בסוף השבוע. אלא שבשעות הערב המאוחרות, כשהסוכה מלאה עד אפס מקום, הגיע לשם אדם נוסף, השייח ראאד סלאח, מנהיג הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית, מי שכבר ישב בכלא עקב נאומיו המסיתים לאלימות. אראד אל-בעד טול אל-וקת אן יקול אנתם מוחרדון. לא מן חקנה אן נחאפד עלא ארדנה. מן חקנה אן נחאפד עלא ביוטנה. נחנו נחאפד עלא חוקוקנה. وتهمتك بالتحريض لا تساوي بالنسبه لنا الا ورقه في سله المهملات. אבל סלאח ממש לא מסתפק באמירה הכללית הזאת. בהתאם לקהל שיושב מולו ולסיטואציה, בתוך זמן קצר רתם גם את האירוע ביפו למשנתו הסדורה. يوم ان نقول قتل ابن يافا اعدام ميداني هذا حدث وهذه جريمه الذي يريد ان يقول انتم اذا قلتم ذلك انتم محرضون انت المحرض طبق ذمك. כך זה נמשך לאורך 12 דקות כששקט מופתי בקהל. סלאח שוב ושוב מדבר על ההסתה נגד ערביי ישראל לתפיסתו, ומשלהב את השומעים להמשיך להיאבק ברשויות הישראליות. اللي بظن انه بدي يضل يحرض علينا حتى نيأس لنيأس. اللي بظن انه بيضل يحرض علينا حتى نرفع الراية البيضاء لنرفع الراية البيضاء. نحن هنا باكون. מנהיג הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית איחד את מרבית נאומו למתיחות סביב מסגד אל-אקצא. שוב ושוב, בביטחון מלא הוא אומר, הר הבית שייך לנו. אל-מוטארדי לאננה כולנה אננה מן חקנה אל-קאמל אן נורבט פיל מסג'ד אל-אקצא לאן אל-קוראן יאמורנה בדלק ולאן רסול אללה סללה עליה סלם יאמורנה בדלק. ומעבר לכך, לאורך כל דבריו, סלאח טוען שמאבקה של ישראל נגדו, אישית, אינו מוצדק. אתמול פרסמנו בחדשות הערב שהמשטרה צפויה לבקש מהפרקליטות לפתוח נגדו בחקירה נוספת בגין הסתה, אבל הוא בנאומו השיב והמשיך בשלו. אנחנו לא נחף אלא אללה. הל אסבח קוראננו מוחרד? הל אסבח סונת נבינה מוחרדה? من المستحيل ان نرضى ذلك ومن المستحيل ان ننكسر امام هذه الحرب النفسيه. בימים הקרובים צפויה המשטרה להמשיך ולבחון את החומרים שבידה. למרות זאת, אם נשפוט על פי עברו של מנהיג הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית ודבריו הפומביים, ספק אם זה מה שימנע את נאומו המסית הבא. צום תשעה באב החל לפני שעה קלה בכל רחבי הארץ. בכותל המערבי נמצא הערב אוריה אלקיים, כתב ענייני דתות. אוריה, צפויים להגיע, אולי כבר הגיעו הערב, גם מחר המוני מתפללים, ומחר יהיה גם מי שינסה לעלות להר. כן, גאולה, בדקות האחרונות ממש מתחילים להגיע הנה מתפללים רבים לאמירת קינות ולקריאת מגילת איכה. את המתפללים הרבים מאבטחת משטרת ישראל בהיקפים מוגברים על רקע המתיחות כאן בעיר העתיקה ובהר הבית שאנחנו ראינו בשבועות האחרונים. משטרת ישראל ערוכה גם לקראת העלייה המסורתית מחר להר הבית. בכל הזמן הזה, החל מעכשיו, מתחילת הצום ועד מחר, משטרת ישראל ערוכה בהיקפים מוגברים כדי להבטיח את המוני המתפללים שהגיעו הנה ועוד צפויים להגיע הנה לאורך היממה הקרובה. וכן, כמו שאמרתי, גם העלייה להר הבית שעלולה להיות תוססת במיוחד על רקע האירועים האחרונים. תודה רבה לך, אוריה.
עכשיו לירושלים שאחרי סערת הר הבית, בימים האחרונים נרשמה רגיעה יחסית בעיר העתיקה, והלילה עצרה המשטרה יותר מ-30 תושבי מזרח ירושלים שתועדו משתתפים בעימותים ההם. הנה הדיווח שכתבי ממני משטרה, רועי ינובסקי. בתום שבועיים שבהם התרחשו הפרות סדר ועימותים קשים במזרח ירושלים, הלילה ערכה המשטרה מבצע מעצרים. זה צו מעצר. בסדר? זה צו חיפוש. אתם הולכים גם לבדוק בבית? במשטרה סרקו בימים האחרונים צילומים מהפרות הסדר, והצליחו להשיג ראיות נגד 33 חשודים שתועדו משתתפים בעימותים. כמה מהם תועדו תוקפים שוטרים ומיידים לעברם אבנים ובקוקי תבערה. זהותם אותרה, והלילה שוטרים הגיעו לביתם. הלילה פשטה המשטרה על כמה שכונות במזרח העיר, ובהן עטור, מחנה הפליטים שועפאט, בית חנינה, רס אל עמוד ועיסאוויה. לאור כל האירועים שהיו במהלך השבועיים האחרונים, החל מרצח השוטרים בהר הבית, ועד לאירועים שהיו ביום שישי האחרון, יידוי אבנים מסיביים בכלל הגזרות, הוחלט לבצע גל מעצרים על פי הנחיית ממ"ז ירושלים היום בלילה. החשודים שנעצרו הלילה הובאו היום להערכת מעצר בבית משפט השלום בירושלים. במשטרה אומרים שהראיות שנאספו בימים האחרונים נגד כלל החשודים חזקות וצפויים כתבי אישום כבר בימים הקרובים. במקביל הגיש היום הפרקליטות כתבי אישום נגד 5 תושבי מזרח ירושלים בגין הסתה לאלימות, לאחר שכתבו בפייסבוק פוסטים התומכים במחבלים שביצעו את הפיגוע בהר הבית. המהלכים שאנחנו עושים הם מהלכים שבסופו של דבר ייתנו ביטחון משמעותי הרבה יותר טוב ממה שיש עכשיו. התחלנו בזה, אנחנו מממשים את זה בהדרגה. זה לא נכון שזה יגיע בעוד חצי שנה, זה ייבנה לאורך מספר חודשים. בתום שבועיים שבהם הדרג המדיני הורה למשטרה להציב אמצעי אבטחה בהר הבית ואז להסירם, במשטרה מקווים שהמעצרים ופעילויות נוספות המתבטאות במזרח ירושלים יתרמו לחיזוק הביטחון בעיר, או שלכל הפחות, המתפרעים הרבים שנצפו מפרים את הסדר מדי לילה יועמדו לדין. כמה חודשים אחרי הפיגוע בכפר דומה שבו נרצחו בני משפחת דוואב, שנחשף סרטון שצולם בחתונה ובו תועדו פעילי ימין רוקדים ודוקרים את תמונתו של התינוק, אלי דוואב, שנספה בהצתה. אנשי ימין רבים טענו שאנשי השב"כ יזמו את האירוע, את החתונה, ואף את החתונה שבה דקרו את התמונה, ואף הפיצו בעצמם את תמונתו של הפעוט כדי לגרום לדעת קהל שלילית נגד נוער הגבעות. רועי שרון מצטרף לנו, כתב ענייני צבא, ורועי, אתה חשפת בזמנו את התמונות חתונת השנאה. כמה מהנאשמים עתרו לבגץ בעניין הזה נגד השבק, ויש החלטה שפחות או יותר זורקת אותו מכל המדרגות. נכון. קודם כל נזכיר, היום 31 ביולי זה יום שנתיים בדיוק לפיגוע ההצתה בדומה. מטרת העתירה לדברי הנאשמים הייתה לחשוף מי יזם את הריקוד לטענתה, מי ייצר את התמונות, מי פיץ את התמונות בחתונה. הם טענו שהייתה שם יד מכוונת, והיד הזאת כמובן, הם טוענים, הייתה אנשי החטיבה היהודית של השבק. הם טוענים שאנשי הסמויים של השבק וגם של המשטרה היו בחתונה, והם תיעלו את הרוקדים לכיוון הריקוד, אותו ריקוד מפורסם שבה הם דוקרים את תמונתו של עלי דוואבשה. הם מותרים לבגץ, והנה ההחלטה שהתקבלה לפני 3 ימים, בית המשפט העליון, השופט נועם סולברג, קובע על הנפת התמונות של בני משפחת דוואבשה, נודע לשבק רק בדיעבד. בניגוד לטענת העותרים, לא היה לשבק מידע על כך מלכתחילה. גם לעת הזאת לא ידוע לגורמי המשיבה, כלומר השבק, מי יזם את הנפת התמונות ומי הביא אותן לחתונה. עוד זאת חשוב לומר במענה לטענת העותרים, על סמך חומר החקירה החסוי שהובא לעיוני והמידע שנמסר לי במענה לשאלותיי, כלומר אנשי השבק, לא הייתה מעורבות של שבק באירוע נושא כתב האישום, חתונת השנאה. לא הדחה ולא פרובוקציה. חד משמעית, השופט גומר עם הסיפור הזה של תיאוריית הקונספירציה. כמובן, הנאשמים, הם עתרו לבגץ בציפייה לקבל תשובות אחרות. הם חשבו שהם יקבלו חיזוק לטענה שלהם, שכן הייתה כאן יד מכוונת מצד אנשי השבק. אבל אולי ההחלטה הזאת, שנתיים אחרי הפיגוע בדומה, תביא סוף לתיאוריית הקונספירציה סביב חתונת הסין. מן הסתם אצלם לא, הקונספירציה תמשיך ללבלב. תודה רבה לך, רועי, על הדברים. בעוד 9 ימים לא ישתנה דבר, אלאור עזריה אמור להתחיל לשאת את העונש שנגזר עליו שוב אתמול בבית הדין הצבאי בקריה. גם היום משפחתו עדיין לא החליטה אם לפנות אל בית המשפט העליון בבקשה תראו או להרים את הכפפה שזרק לאמש הרמטכ"ל, אבל בצבא מבהירים שלא יהיה מסע ומתן על הסיפור. דיווחו של ענבל תמיר.
גם יותר מיממה לאחר ההכרעה בעירור שהותירה על כנם את הרשעתו של אלאור עזריה ואת העונש שקיבל, נראה שבמשפחתו טרם החליטו האם יפנו לבית המשפט העליון בבקשת רשות עירור, או שיוותרו על כך, יפנו ישירות לרמטכ"ל ויבקשו להמתיק את עונשו. אנחנו לא פוסקים שום דבר. אם תגיע הצעה מוחשית וממשית בקשר להמתקת העונש של אלאור באופן משמעותי, אני מאמין שיחד עם צוות ההגנה ויחד איתי ועם אלאור נגיע לדבר הנכון ונחליט בהתאם. אלאור לא צריך להתנצל. יכול להיות שהתוצאה הסופית של האירוע אפשר להתנצל עליו. אבל בוא ניקח את הצד השני, שבמידה הייתה חגורת נפץ על המחבל, מה כל התקשורת היו אומרים? מבחינת הצבא, הודעת הרמטכ"ל אתמול בשמו, זמן קצר לאחר ההכרעה, שבה אמר שישקול בכובד ראש בקשת הקלה בעונש אם תוגש, נחשבת חריגה. גורמים בצה"ל מבהירים היום כי אין בכוונתם לנהל מסע ומתן מול עורך הדין שפטל או המשפחה. השלב הזה כבר מאחוריהם. כמעט מיותר לציין שמסע ומתן שכזה לא יתקיים גם עם גורמים פוליטיים. אם תוגש בקשה לרמטכ"ל, הוא בלבד ישקול אותה, ובקשה שכזאת צריכה להיות מלווה בקבלת אחריות. ההחלטה כעת בידיה של המשפחה. עורך הדין שפטל מצידו לא הפסיק לתקוף גם הבוקר את הצבא והרמטכ"ל, בין השאר בהתבטאויות בוטות. מי שהוא שמן כמו הרמטכ"ל לא משדר חיילות, והוא לא דוגמה לצבא כולו, כפי שהרמטכ"ל צריך להיות. הרמטכ"ל לא עובר מבחן כושר של צה"ל בחיים. הערב שפטל כבר התנצל על הדברים בעקבות דרישת מנכ״ל 103 FM בה הוא משדר. כך או כך, בעוד 9 ימים, סמל במילואים אלאור עזריה צפוי להתחיל לשאת את עונשו, שעומד כרגע על 1.5 שנה מאסר בפועל, ויעבור מבית משפחתו ברמלה אל כלא 4 הצבאי, מרחק לא רב משם. זיו מויאל הוא המאבטח שירה למוות בשני ירדנים, כך הותר הבוקר לפרסום, לאחר ששמו ממילא פורסם בכלי תקשורת ירדנים וגם תמונתו. בני משפחתו, כך פורסם הבוקר, החליטו לעזוב את ביתם בדרום מחשש שיפגעו בהם. אבל איציק זוהר, את קטנו בדרום, אתה שוחחת עימם, והם מכחישים וטוענים שהם מנהלים חיי שגרה רגילים, וגם הוא. נכון גאולה, בשעות האחרונות אנחנו משוחחים עם קרובי משפחתו, למעשה עם בני משפחה מאוד קרובה של זיו מויאל, והם מבקשים דרכנו להעביר את המסר שהם נמצאים בבית שלהם, מבקשים להכחיש את הידיעות על כך שהם ברחו או עזבו את הבית שנמצא במושב לא רחוק מקריית מלאכי. עכשיו אתם גם יכולים לראות את התמונה של זיו מויאל. בני המשפחה מספרים לנו שהם לא חוששים, ובעיקר מה שמטריד אותם בשעות האלה הם עיתונאים. משרד החוץ הנחה אותם שלא לדבר עם התקשורת, לא לענות לפניות של כתבים. ביום שלישי כבר, מיד לאחר שחזר זיו מויאל לישראל, הוא תוחקר במשרד החוץ בשיתוף השב"כ, שפרסם כתבנו הצבאי רועי שרון. התחקיר המבצעי הזה מעלה שהמניע לאירוע היה לאומני, כלומר פיגוע, וכרגע התחקיר הזה מונח על שולחנו של היועץ המשפטי לממשלה ופרקליט המדינה, והם אלה שצריכים לאשר אותו. תודה רבה לך, איציק, וישראל גם הבהירה שהיא תפסה את בעל הדירה שנורה בשוגג ונהרג. המשבר בין טראמפ לפוטין. בבית הלבן מבהירים שלמרות ההחלטה של הרוסים לגרש מאות דיפלומטים אמריקנים, טראמפ נחוש לחתום על החוק שיטיל סנקציות נוספות על מוסקבה. מדווח כתבנו בוושינגטון נתן גוטמן. המסעיות כבר מפנות את מחסן השגרירות האמריקנית במוסקבה, אחד משני מתחמים של ארצות הברית שהוחרמו על ידי רוסיה אתמול. המשמעות בעיקר סמלית, רוסיה מראה שהיא כועסת, מאוכזבת מדונלד טראמפ. הצעד המשמעותי יותר, גירוש המוני של דיפלומטים ועובדי שגרירות אמריקנים, 755 במספר, בתוך חודש. בסרטון של משרד החוץ הרוסי הוסבר כי מדובר בתגובה לגירוש הדיפלומטים הרוסים לפני למעלה מחצי שנה, אחרי שהתברר כי רוסיה ניסתה לחבל בבחירות. I thought it was time for us to show that we will not leave this without an answer. As for other possible measures, or whether it is a lot or not, this is quite sensible from the point of view of the work of the diplomatic department, because 1,000 or so employees, diplomats and technical workers have worked and still work in Russia. 755 will have to stop their activities in the Russian Federation. גירוש הדיפלומטים הוא צעד סמלי בעיקרו דרך להעביר מסר לוושינגטון, והמסר הרוסי הוא חד משמעי. תקוותינו לדף חדש ביחסים עם כניסה דונלד טראמפ לבית הלבן נתבדו. We waited a long time for things to perhaps change for the better.
We had such hope that the situation would change, but judging by the situation, that will not be soon. במידה רבה זהו סופו של ירח הדבש בין פוטין וטראמפ. הנשיא האמריקני הבטיח שיקום של היחסים עם רוסיה, ועומד תחת ביקורת חריפה מבית בגלל קשריו הקרובים מדי עם הקרמלין. אבל בדיעבד התברר שכל זה לא הספיק לפוטין. הוא רצה בביטול הסנקציות, טראמפ לא יכול היה לענות. As we make our intentions clear that we expect Russian behavior to change, the president and I remain very hopeful that we'll see different behavior by the Russian government with regard to Ukraine, with regard to supporting rogue regimes in Iran and in North Korea. המשבר עם רוסיה תופס את טראמפ ברגע רגיש. היום השביע את ראש צוות הבית הלבן החדש שאמור להביא קץ למלחמות הפנימיות בממשל. What he's done in terms of homeland security is record shattering. טראמפ עסוק בניסיון לייצב את ממשלו, ובה בעת מתמודד עם המשבר הדרמטי עם קוריאה הצפונית. רוסיה היא הדבר האחרון שהוא צריך עכשיו. והקלפים נמצאים בידיו של ולדימיר פוטין. הנשיא הרוסי הצליח להפגין שריר ולדחוק את ארצות הברית לפינה, כעת תקוותו היא שטראמפ יתקפל בכל זאת, ירפה מהסנקציות, ואז אולי יצליח להגשים את הבטחת הבחירות של שיפור היחסים עם מוסקבה. מוושינגטון, נתן גוטמן. כעת אנחנו איתך, נתן. המשבר בין רוסיה לארצות הברית משפיע גם על החזית מול קוריאה הצפונית. בהחלט גאולה, המתיחות הזאת מתבטאת בכל המישורים, ואולי המרכזי שבהם הוא המשבר הזה עם קוריאה הצפונית, משבר שמחריף מרגע לרגע. משרד החוץ האמריקני מפנה אצבע מאשימה, הוא אומר שרוסיה יחד עם סין הן האחראיות לכך שקוריאה הצפונית הגיעה למצב שבו יש לה יכולות גרעיניות ובליסטיות בגלל הסיוע שהעניקו לפיונגיאנג משך כל השנים האלה. הרוסים לא עומדים מנגד, הם אומרים אלה האשמות חסרות בסיס, אתם מנסים להגיד שאנחנו אלה שאחראים עכשיו לאיומים מצידו של מנהיג קוריאה הצפונית. והשורה התחתונה היא ברורה, אם מישהו ציפה שהמשבר הזה בחצי האי הקוריאני יגרום לאיחוד המעצמות ולאיזושהי חזית משותפת, זה לא הולך לקרות, וזה יקשה מאוד על מה המצב של דונלד טראמפ להשיג חזית בינלאומית. נתן גוטמן, תודה רבה לך. כעת למוצב סבב הכסף, ובמרכזו חשיפת נדלן נוסף של איש העסקים, פושט הרגל, אליעזר פישמן. שאול אמסטרדמסקי, ראש התחום הכלכלי, מצטרף אלינו. שאול, מתברר שהאיש שאין לו 15,000 שקל להחזיר חובות בחודש, יש לו לא מעט נדלן שמפוזר ברחבי העולם. כן, גאולה. היום הוגשה לבית המשפט המחוזי בתל אביב בקשה להכיר בנכסים של טובה פישמן, רעייתו של איש העסקים פושט הרגל אליעזר פישמן, כנכסים משותפים עם בעלה. לבני משפחת פישמן נכסים רבים ברחבי העולם. כתבינו צח שפיצן ואנטוניה ימין יתחו רשימה חלקית של הנכסים האלה, והם חושפים את ערכם. מדובר בעשרות מיליוני אירו. הנה הכתבה. איש העסקים אליעזר פישמן הוכרז לפני כחודש פושט רגל. חובותיו עומדים על כ-3 מיליארד שקל, והנאמן המיוחד לנכסיו, עורך הדין יוסף בנקל, פועל כעת לאיתור נכסים ברחבי העולם. מר פישמן היום, בניגוד לשנים רבות שהוא נלחם על מנת להחזיר כל שקל שהוא לקח, הגיע למקום שהוא לא יכול יותר להחזיר, ולכן הוא מרכין את הראש. במהלך הדיונים בבית המשפט עלה כי לפישמן ולרעייתו טובה דירה משותפת בברלין. איתרנו היום את הדירה בלב האזור היוקרתי של ברלין, סמוך לכיכר פוצדם, ליד פארק טירגרטן רחב הידיים ומלון ריץ קרלטון. אליעזר פישמן. פישמן הצהיר בבית המשפט כי רכש את הנכס עם אשתו בשנת 2008 בסכום של 8 מיליון שקל נקודה 8. על פי דוח שאנחנו חושפים כאן לראשונה, פירמת שמאות בינלאומית שאת שירותי השכר עורך הדין בנקל מעריכה כי לכל היותר יהיה אפשר לממש את הנכס במיליון אירו נקודה 2. על פי הדוח, לפישמן יש בשיתוף עם בני משפחתו נכס מסחרי שמשמש חנות עשה זאת בעצמך באמסטרדם, ששוויו יכול להגיע ל-9 מיליון אירו. נכס מסחרי נוסף יש לפישמן ולבני המשפחה בעיר דוונטר בהולנד, גם הוא חנות של עשה זאת בעצמך, בשילוב עם חנות גינון שערכן מוערך בכ-6 מיליון אירו. על פי הדוח, לבני המשפחה נכסים גם בליסבון, בירת פורטוגל. מדובר בשטחים שעליהם מיועדים להיבנות עשרות אלפי מטרים למסחר ולמגורים.
על פי הערכת השמאים, שווי הנכסים האלה עומד על יותר מ-36 מיליון אירו. אז בסך הכל הותרו עד כה נכסים של פישמן ובני משפחתו בערך כולל של יותר מ-50 מיליון אירו. הבעיה היא שבנכסים ששייכים לבני המשפחה אי אפשר לגעת כי הם לא רשומים על שמו של פישמן. היום הגיש בנקל לבית המשפט בקשה להכיר בנכסים של טובה פישמן נכסים משותפים של בני הזוג. בבקשה טוען בנקל כי אליעזר פישמן חי חיי פאר בנכסים שכביכול שייכים לטובה פישמן. שיהיה משהו כן. קונקרטי, כן. תדעו הכל בדיוק. מה שאתם יודעים כרגע זה לא מדויק. אבל רשום בבקשה? ובבקשה בלי צילומים. רגע, אני שואל, שואלים... בנקל טוען בבקשה כי טובה פישמן קיבלה שכר מפנק בחברות של בעלה, אף שאין לה שום ניסיון עסקי. כך לדוגמה, על פי פרוטוקול חקירה של פישמן מינואר השנה, קיבלה טובה רעייתו שכר של 90 אלף שקל בחודש מהחברות שלו. אמרתי לה, טובה, תגידי מה את רוצה? החברות חייבות לי מאות מיליונים של שקלים. תגידי לי כמה את רוצה לקבל. יש לי מספיק כסף בחברות. אני אעביר לך והכסף שלי, כי חייבים לי, ולא לך. אז קבעתי איתה שאני אתן לה 80 או 90 אלף שקל לחודש. אני מניח שבגלל שזאת הייתה משפחה, לא היו הסכמות בכתב. נכון, הכל בעל פה. אז עכשיו צריך להמתין לתשובה של טובה פישמן ולתגובת ילדיו, ועד שאנשים יראו אגורה מהנכסים, יעברו עוד שנים רבות. טובה פישמן מסרה בתגובה, בקשת בנקל לשיתוף הגברת פישמן בחובות ובנכסים של בעלה משוללת כל יסוד משפטי. אנחנו משוכנעים שבקשתו לא תתקבל. ועכשיו לכסף שלכם. אם אתם עומדים לפרוש בקרוב לפנסיה, זה הזמן לשופינג. יש סיכוי שאם תרימו טלפון לכמה קרנות פנסיה, תגלו שאתם יכולים להוזיל לעצמכם את דמי הניהול שתצטרכו לשלם. ולא, תגלו שדווקא בשנות הפרישה, דווקא כשאתם כבר לא מפרנסים את עצמכם מהעבודה, הקרן תקפיץ לכם את דמי הניהול למקסימום המותר בחוק. ככה זה עובד. כספי הפנסיה שלכם מושקעים בבורסה, גם בזמן שאתם חוסכים וגם בזמן שאתם כבר פנסיונרים. האנשים שמנהלים לכם את הכסף מנסים להגדיל אותו בבורסה. מי שחוסכים בקרנות פנסיה, המדינה מעניקה רשת ביטחון של 30%. זאת אומרת ששליש מהכסף שהצלחתם לחסוך מולווה למדינה, והיא בתמורה מעניקה לכם ריבית ידועה מראש של 4.86%. בתחילת יולי השתנה הסיפור הזה. בעבור פנסיונרים וחוסכים מעל גיל 60, רשת הביטחון הזאת הוכפלה בבת אחת. במקום הגנה של 30% מהכסף שלכם, המדינה נותנת לכם את הריבית המובטחת על 60% מהכסף שהצלחתם לחסוך. יתר הכסף עדיין מושקע בבורסה. האוצר עשה את המהלך הזה מכל מיני סיבות, גם בשביל להגן יותר על חוסכים מבוגרים ועל פנסיונרים, אבל גם בשביל שאנשים שנמצאים רגע לפני הפרישה יוכלו לעשות שופינג פיננסי. וכאן אתם נכנסים לתמונה. רגע לפני שאתם יוצאים לפנסיה, כוח המיקוח שלכם נמצא בשיא, כי צברתם את הסכום הכי גדול שאתם יכולים. נניח שחסכתם מיליון שקל. אתם לא חייבים לצאת לפנסיה בקרן הפנסיה שחסכתם בה כל השנים. אתם יכולים להתקשר לכמה קרנות ולומר, היי, חסכתי מיליון שקל, מה דמי הניהול שאתן מציעות לי? אחרי הכל, אם המדינה מעניקה ריבית מובטחת ל-60% מהכסף שלכם, המשימה של האנשים שמנהלים לכם את הפנסיה קלה יותר. אין סיבה להמשיך לשלם להם את דמי הניהול המקסימליים שהם היו גובים עד היום. ועכשיו לנדלן. מדינת ישראל נמצאת בתנופת בנייה. שכונות מכפילות את עצמן, מגדלים חדשים צצים על כל פיסת אדמה, ועוד ועוד משפחות נכנסות לבתים חדשים. אך הבעיה מתחילה אחרי קבלת המפתח. מיד לאחר הכניסה לדירה החדשה, המשפחות מוצאות את עצמן מתגוררות באתרי בנייה ללא תאריך סיום. כתבתו של תומר ממיה. יש ביטוי אחד שנחרט מימי המחאה החברתית, הוא משבר הדיור. שש שנים עברו מאז האוהל הראשון ברוטשילד, 13 אוצר, קבינט דיור אחד, ואי אפשר להכחיש. המדינה נמצאת בתנופת בנייה. אם בשנת 2011 נבנו בישראל כ-20 אלף דירות חדשות בשנה, בשנת 2016 מדינת ישראל כבר בנתה כ-54 אלף דירות חדשות. כיום יש כ-114 אלף דירות חדשות הנמצאות בתהליכי בנייה. קחו לדוגמה את השכונה הזאת, שכונת נווה גן בפתח תקווה. אמנם היא נבנתה כבר לפני עשור, אבל בארבע השנים האחרונות היא לא מפסיקה להתרחב. אך מה קורה כשמסתכלים פנימה? בפועל אין לתושבים פה כלום. זה הפארק של תושבי נווה גן, כמו שאתה רואה, פארק מעולל ויפה. כן.
פארק ענק. בוא ניכנס לפארק. פארק עם מתקנים. בוא נראה מה יש פה. אנחנו נמצאים במה שהיה אמור להיות כבר מזמן, הפארק של שכונת נווה גן, הפארק הדרומי, מה שמוגדר. אלפי תושבים, זוגות צעירים, כמו שאמרנו, שחיים פה. והפארק שהובטח להם לפני 10 שנים, שיהיה פה לטובת הילדים שלהם, לפנאי, לבילוי, לשעות המשחק של הילדים, כמו שאתה רואה, ככה זה נראה. היטלי פיתוח ששילמו התושבים דרך באמצעות הכספים שהם הביאו על רכישת הדירה, לקחו את הכספים מפה, הרגיעה לקחה מפה את הכספים, העבירה למקומות אחרים, ופה נשאר מה שנקרא בור שחור. אנשים שהתייאשו ופשוט קמו ועזבו למקומות אחרים. כמו ראש העין, שם אתה באמת יכול לראות שהשכונה החדשה שנבנית, אם תעבור את הצפי שם ציור, אתה רואה לפני שיחלסו את הבניינים, יש לך את הבתי ספר, את הגנים, את הפארקים, הכל כבר מוכן. הדשא של השכן תמיד ירוק יותר, ובמקרה הזה, נדמה לך שלשכן שלך יש דשא. אנחנו נמצאים בראש העין, באחת השכונות החדשות, שחלקה כבר אנשים גרים, וחלקה בבנייה, כמו שאנחנו רואים פה מסביב. כן. בעצם מה שאנחנו רואים פה מסביב זה רק מגורים, זה רק החדרי שינה של אנשים. אין פה את כל השירותים שהם צריכים, בתי ספר, גני ילדים יש בקושי, חנויות, מרכז מסחרי, שטחים פתוחים. המקומות האלה בעצם זה כמו פרוור. הוא לא מספק שום הזדמנות לאנשים חוץ מאשר המקום לגור. אבל לא איך גרים. זאת אוקיי, יהיו המון המון יחידות דיור. אבל איך אנשים יגורו פה? מה תהיה איכות החיים שלהם? עוד שכונה שנמצאת בתנופה היא שכונת סמרות בבאר יעקב. קבענו להיפגש בגן המשחקים. גן שעשועים, שנה וחצי לאחר אכלוס, עדיין אין פה לתושבים ולא לילדים. זה אומר שמבחינת היומיום, משפחות שלמות נשארות בבית. יש כאן ברזלים, יש כאן מפגעים, שגם אותם לא תמיד פועלים כדי לגדר, וזה משפיע בשוטף על היומיום. אמא עם עגלה לא יכולה ללכת במקום שאין מדרכה. אמא עם עגלה לא יכולה ללכת במקום שיש חולות. היום, במצב של היום שאין פה מרכז קניות ואין פה כלום, אם לא קהילה פה שעוזרת אחד לשני... מה זה אומר? איך אתם עוזרים אחד לשני? הדוגמה הכי פשוטה, אתה יכול להגיד חסר לי חלב, לרשום בקבוצה של הבניין חסר לי חלב, 10 דירות יקפצו. אני אצג רגע את הצד השני. יכולים להגיד שאתם קצת מפונקים, כי או שאין דירות וכולם בוכים שאין דירות, או שיש תנופת בנייה מטורפת, והדברים לוקחים זמן. זה כמה זמן אבל? אנחנו דורשים את מה שמגיע לנו, אנחנו מבינים שהשכונה בפיתוח, אבל זו טענה שנכונה לשנה, לשנתיים. השכונה הזאת היא מאוכלסת כבר מלפני 4 שנים. ואנחנו לא מדברים רק על בניית פארקים, אנחנו מדברים על מעברי חצייה, שזה בייסיק, עמודי תאורה, שהולכים פה בלילה, בכל זאת חיים פה תושבים. בלילה אתם בחושב מוחלט? בלילה בעלתה מוחלטת. מדרכות. יש עמודי תאורה, אבל אין נורה. עדיין אין נורה. אין, אבל כבר, תשימו נורה, כאילו מה נסגר? אנחנו חיים פה. אז נכון, גני ילדים, מדרכות, שטחים ירוקים, כל אלה דברים שיתוקנו עם הזמן. אבל כל זה לא חשוב אם לא יהיו תשתיות מתאימות. זה לא העיקר להביא לפה את שר האוצר ולחתום פה ב-13 ליוני על הסכמי גג ו-12,000 יחידות דיור ומיליוני שקלים ייכנסו לרשות. זה מצוין, אנחנו שמחים על כך, אבל מצד שני, לפני שאתם מתחילים לאכלס, תדאגו לפיתוח תשתיות, תדאגו לפיתוח גני שעשועים, תדאגו למדרכות, תדאגו לבתי כנסת, תדאגו לפסי עתה, תדאגו לכל מה שצריך להיות בכל שכונה מתוקנת. עכשיו, אוקיי, בואו נגיד, לא יום אחרי, חצי שנה אחרי, שנה אחרי. בעצם זה הסיסטם עכשיו במדינת ישראל. למה? יש היסטריה של מגורים, הממשלה צריכה להראות שהיא פותרת את משבר הדיור ומייצרת המון יחידות מגורים. אני, איך אמר אביגדור, לא מעניין אותי איך הם יגורו וכמה שעות הם יעמדו בפקק. אני אעצר יחידות דיור. כעת לפסק דין עקרוני מכריע בסוגיית האנורקסיה, פסק דין שמגדיר אותה מחלת נפש על כל ההשלכות המשפטיות שיש בכך, לרבות אשפוז בכפייה. וזאת לאחר שבית המשפט נאלץ להכריע בעניינה של בחורה אנורקטית בת 19 שמאושפזת בכפייה בבית חולים במרכז הארץ. שלי טפירו, כתבתנו ענייני משפט, מצטרפת לנו עכשיו בעניין הזה. היא בגירה, ובכל זאת בית המשפט מכריע בעניינה.
כן, פסק הדין העקרוני שניתן אתמול על ידי השופט ציון קפח, שופט בית המשפט המחוזי בתל אביב, בעצם מכריע בסוגיה שבכל מה שנוגע לחולי אנורקסיה, מה שעד עכשיו הוגדר כהפרעות אכילה, לפחות בכל מה שנוגע למובן המשפטי, הוא מגדיר את האנורקסיה כמחלת נפש על כל ההשלכות המשפטיות שיש לכך, כולל אשפוז בכפייה במרכז פסק הדין הזה. שמתאפשר במקרה של מחלת נפש. בדיוק, ובמקרה הזה עומדת צעירה, כפי שציינת, בת 19, שבשיא המחלה שלה היא מגיעה למשקל של 24 קילוגרמים, כמובן שנשקפת סכנה מוחשית לחיים שלה, ובית המשפט קובע אתמול שהיא תמשיך ותהיה מאושפזת בכפייה, בין היתר לאור ההתוויה העקרונית שמדובר במחלת נפש. בואו נראה כיצד מנמק השופט ציון קפח את ההחלטה הזו. ברור כי המערערת לוקה בשיפוט מציאות פגום, היא סובלת מתפיסת גוף מעוותת, וכי אינה משכילה להבין את חומרת מצבה ואת הסכנה הנשקפת לחייה. באלה יש לראות תכנים פסיכוטיים ברורים. בנסיבות אלה ראיתי לקבוע כי ההפרעה שממנה סובלת המערערת עולה כדי מחלת נפש, ולא בלב קל ומכריע שהאנורקסיה בעצם תהיה מחלת נפש, על כל ההשלכות שיש גם לתיוג של אותם נשים שסובלים מאותה הפרעה. בין היתר הוא כותב, אני ער לקושי שבתיוג המערערת כחולה במחלת נפש, ולא בלב קל אישרתי את המשך אשפוזה בכפייה. לשיטתי, האשפוז הכפוי צריך לשמש מוצא אחרון, אלא שהכרח בא לי אגונה כאשר מדובר במצב קיצון של מטופלת הסובלת מאנורקסיה חמורה, מסרבת לטיפול רצוני ומצויה בסכנת חיים, או עלולה להימצא במצב כזה. ואין ספק שפסק הדין הזה בוודאי ובוודאי תהיינו לו השלכות בכל מה שנוגע לחולי אנורקסיה, שבגילאים האלה בישראל שיעור התמותה שלהם עומד על 5%, שיעור גדול מאוד. הוא נסה להציל אותו, אבל כך עוד יבואו ערעורים בוודאי. תודה רבה לך, שלי. את תחזרי לנו פרשה נוספת שחשף בהמשך. שום אישה לא חולמת לעבוד בזנות, זו תפיסת העולם של מתנדבי התחנה הניידת של מרפאת לוינסקי, אבל לא רק שלהם, אבל הם אלה שמסתובבים בשכונות הקשות של תל אביב, הם מסייעים לנשים, במילה טובה, בבדיקות רפואיות, ובעיקר בניסיונות נואשים לשכנע אותם להשתקם. שקופות, הכתבה השנייה בסדרה של יפעת עמיאל, התחקיר נועה בורשטיין. תמיד רציתי להיות רופאה, זה היה החלום שלי בגיל 5, כשכולם רוצים להיות נוסיפות, אני רציתי להיות רופאה מנתחת. יכול להיות שהייתי שם, אם מישהו היה שם לב. אבל אף אחד לא שם לב, יותר נכון אף אחד לא רצה. אני רציתי להיות וטרינרית. סטנדאפיסטית, איזה חלום זה? מנהלת חשבונות. להיות אשת עסקים. פסיכיאטרית. תמיד רציתי להיות חקלאית. לפחות ניסיתי להיות זונה טובה. אם אני לא אהיה בן אדם טוב, אז לפחות זונה טובה. כי לא חושב שאני יכולה להיות יותר מזה, אי פעם. אין אישה שבחרה בזנות. אין אישה שחלמה למכור את גופה. כל יום שאני קם בבוקר אני צריכה סמים כדי לקום בבוקר, ובשביל שאני אשיג את אותם הסמים אני צריכה כמות מסוימת של לקוחות ביום, ואז הכסף הזה הולך לסמים כדי שאני אקום בבוקר, וככה זה כל יום. ואז התחיל להיות הזנות בשביל הסמים והסמים בשביל הזנות. מעגל שמאוד מאוד קשה לשבור. בהתחלה זה באמת היה מין איזה הסדר מעולה מצאתי לי, ואיך הבנתי שזה מכביד, שהייתי צריכה להלחש את עצמי, ואני מדברת איתך על אלכוהול וכל סם אפשרי. מהבוקר כשכבר ידעתי שאני צריכה לפגוש אותו, אז הייתי צריכה להכין את עצמי מבחינה תודעתית, פשוט לא להיות שם. אני בתור ילדה קטנה ככה חיפשתי שאהבו אותי, שיתנו לי משהו חזק, כאילו שיראו לי את הדרך, ואף אחד לא יראה לי את הדרך. והלכתי לרחוב, ושמה, כאילו פתאום אהבו אותי, פתאום כאילו משלמים לי כמה אני יפה, הייתי צעירה ויפה, ושם זה היה החיים שלי. מישהי שאמרה לי, היום אתם באים לפה? איפה הייתם שהייתי ילדה קטנה? איפה המדינה הזאת הייתה? כשאבא שלי אנס אותי בבית, ובאתי לבית ספר, ולא היה לי יכולת ללמוד, וכל מי שרק ניסה להתקרב אליי, עדפתי אותו. איפה הייתם אז? והסיפורים חוזרים על עצמם, רק השמות משתנים. אל מעגל הזנות הממלכד יוצא צוות מרפאת לוינסקי. ארבע פעמים בשבוע הן שם להזכיר לנשים שעדיין לא מאוחר לחלום. הן מטפלות בהן בזירות הזנות, אבל בעיקר מנסות למצוא קצה חוט שימשוך אותן החוצה מהמעגל ההרסני הזה. אני חושבת
חושבת שהדבר הכי העיקרי זה לבוא ולראות אותם. לראות אותם ולשאול אותם מה הם צריכות כאן לעכשיו. מה העניינים? אני הולך לשמור קריס ואני בא. בואי תאכלי, תשתי משהו. לא, לא. לא רוצה. למה? קודם עם עצמך? לא, יש לי. יש לך? שומרת על עצמך? רוצה לעשות בדיקות? תראה. אולי. אני לא מגוונת. מה? כן? אז בואי. יש לך נמחת. נשים כאלה לא מגיעות למצב הזה מבחירה. אני חושבת שכל מה שאנחנו פה עושים בעיקר בשטח, זה לתת להם בפעם הראשונה לבחור. את רוצה? חטיף? לא מעניין אותנו מאיפה היא באה, לא מעניין אותנו מי. מעניין אותנו מה היא תעשה מחר בבוקר, מה היא תעשה עוד שעה. למנוע ממנה אונס קבוצתי הלילה. זה מה שחשוב לי. היי, מה העניינים? אתה רוצה לשתות? בואי, מאמי, בואי. אם הייתי יכולה עכשיו לתפוס את הצרכן, מה היית אומרת לו? אומרת לו, מי זאת האישה הזאת שהוא עכשיו בחר? מה היא עברה בשביל להגיע לפה? איזה חיים היו לה? איזה חלומות שהתנפצו? כמה זה פוגע בה, כמה זה מחלל אותה. אז תגיד לך, אבל היא רצתה, אני נותן לה כסף. היא רצתה, כי אין לה ברירה, נו, אז מה, זה שוק בשר? אז מה, אתה קונה אותה? אתה קונה אותה. זה שאתה נותן לה כסף, זה לא עושה אותך צודק. לקראת סוף הלילה הן פוגשות את א', צעירה, 10 שנים בזנות, ומכורה לסמים קשים. חשוב לי לוודא, כי אני לבד עם עצמי לא אלך לרופא שלי בשביל לבדוק את עצמי. אם הם כבר מגיעים עד לפה, אז למה שאני לא אבדוק את עצמי? HIV זה שחור. אין איזה רצון, תדעת, לצאת מזה, לעשות משהו אחר. יש, בטח שיש. גם אני רואה את זה. אבל יותר חזק הרצון להישאר פה. למה? מה כל כך חזק מזה? בשבילי פה להיות ברחוב, להיות בחוץ הזה. חופש בשביל. למה כאן? למה כאן ברחוב? למה בזנות? לא, לא ניסיתי דברים אחרים. זה מה שאני יודעת בינתיים. כשהיית קטנה, הרי כל אחד מאיתנו יש לו איזשהו חלום. מה חלה? מה את רוצה לראות? אני חושבת שיש טעם להגיד את זה, כי זה כבר לא יהיה. תרציתי אותה יסת. רציתי. מה השתנה בדרך? מה קרה בדרך? המון. את חושבת שאם הדברים האלה לא היו קורים, היית יכולה להיות משהו אחר? בטח. מה? בוא, אולי לא טייסת, אבל הרבה דברים אחרים. את יודעת שלא אמרו לך? שאני אמור את הלילה. אוקיי, מחר בבוקר אני אבוא, אני אפגוש אותך. אני באה לפה מחר. את יודעת עכשיו, בשעה הזאת, כמעט 10 בלילה, את יודעת שאני לא תולכת? אני אמשיך לשבת פה באיזה פינה, להשתמש בסמים. עד שיגיע בוקר. לפעמים אני מרגישה שאני רוצה לתת לה יותר ממה שהיא מסוגלת להכיל. זה מצב של חוסר אונים בעיקר, כי אני יודעת מה היא הולכת לעבור. כל מה שהיא אמרה זה לא כי היא לא רוצה, כי היא נורא נורא פוחדת משינוי. שלום, עירה פה? עירה פה? לא ראית אותה כמה ימים. בבוקר שאחרי הסיור, הצוות של המרפאה חוזר לרחוב. אנשים עוד כאן. יש לי רופא שיניים מתנדב. זה באמת בחינם כפרה? בחינם. לא, לא, לא. בחינם. מה העניינים מותק? בואי, בואי. אני מבינה שאת על הפנים, אבל בואי נעזור לך, לא קרה כלום. זה שאת פה, את יודעת שזה לא טוב. את מכירה את ה... את יודעת איזה מלכות זה. את יום ראשון אמרת, את נוסעת, הנה היום יום שלישי, את עוד פה. את עוד לא במקום שהיית. את הולכת להיות שם. אני רוצה להיות שם, רק שתקבל אותי רופא, עכשיו אני אסע, יש לי כרטיס, הכל מוכן. אחרי שעה ארוכה, הן פוגשות באקראי שוב את א'. מתי שתרצי, תרימי לי טלפון, אני אבוא אקח אותך. לא עכשיו, אבל... אבל את יודעת כמה זמן את אומרת לי את זה לא עכשיו? כן, אבל לא צריך את עכשיו, כי... לא יודעת, אחרי זה אני בטוח אחזור לפה, כי אני לא כל כך רוצה... תראי, אני מכבדת את מה שאת אומרת, רק אני אומרת שזה אף פעם לא יקרה אם את לא תעשי את הצעד. בכל שעה שאני באה, אני רואה אותך. אני באה בלילה, אני רואה אותך. אני באה בצהריים, אני רואה אותך. אני באה בבוקר, אני רואה אותך.
מסביב לשעון כל היום זנות וסמים. די. אני מבינה שזה מה שאני צריכה וזה מה שאני רוצה. אבל אני חושבת שאני צריכה עוד קצת... רוצה עוד פעם, עוד קצת להתעייף. את יודעת, אנחנו מכירות את הסיפור הזה, חבל. יצאנו מפה בשן בעין, חבל. כי אני שאני משתמשת בסמים, אני מרגישה רגוע, מרגישה שקט. אין לי את כל המחשבות ובעיות שרצים לי בראש. יש לך ילדים? כן. כמה? שתיים. מי שומר על הילדים? המשפחה. פשוט בשביל להיות שם, אני צריכה לעשות עבודה מאוד קשה. שאני לא מוכנה לזה עכשיו. אולי זה גם מה שמפריע לי, שאני יודעת ש... אני עכשיו לא אצליח להיות איתם ולגדל אותם. ואני לא חושבת שאני אקבל שם את התמיכה והדחיפה והחום והאהבה כמו שצריך. אז חבל לי ללכת ושוב פעם להתרסק ואולי גם להזיק להם או משהו כזה. ואני אהיה פה עוד שאני ארגיש יותר בשלה ומוכנה להיות שם. כמה קל לומר שהן בחרו בזה. התעתוע של האהבה, הכסף, הסמים. אבל כשמבינים שגיל הכניסה הממוצע לזנות עומד על 14, ו-90% מהאנשים עברו פגיעה מינית, המילה בחירה כבר לא יכולה להשקיט את המצפון. בפרק הבא, השיקום הארוך והמפרך של אנשים שמצליחות להיחלץ מהזנות, וגם מה חסר באמת בחוק. חוק שרק נוסח להפללת הלקוחות כדי שזה יצליח. עכשיו לאונס הקבוצתי על חוף הים בהרצליה. ביום חמישי צפויה הפרקליטות להגיש כתב אישום חמור נגד שני נערים בחשד לאונס ברוטלי של נערה הלוקה בשכלה. ואנחנו חוזרים עכשיו אל שלי טפירו, ואת מספרת, שלי, שבניגוד למה שכבר הרגלת אותנו במהדורות האלה, האיטיות ועסקאות עם הנאשמים, הפעם זה הולך די מהר ואפילו יהיה כתב אישום נגד שניהם. כן, בניגוד לפרשיות האחרונות שבהם בסופו של דבר לא הוגשו כתבי אישום למרות החשדות החמורים, ביום חמישי צפויה המשטרה להגיש כתב אישום נגד שני נערים בחשד לאונס ברוטלי של צעירה, נערה בת 16 הלוקה בשכלה, בין היתר בעקבות אימות שנערך השבוע בין החשודים לבין הנערה שמתיחה בהם האשמות קשות על כך שהם גררו אותה לחוף הים בכוח וביצעו בשלל עבירות מין, כאשר שוב שתי מכרות של אותה צעירה נוכחות בזמן האירוע ולא מסייעות לה, לא מושיטות יד. נגדן לא נוסח דבר שום כתב אישום. ייתכן מאוד שאחרי כתב האישום נגד החשודים האלה, אלה שבפועל ביצעו את המעשים, המשטרה בהחלט תשקול להגיש כתבי אישום גם נגד שתי הצעירות האלה, וביום חמישי, כאמור היום, הייתה הצהרה טובה, וביום חמישי אמורה המשטרה להגיש כתבי אישום חמורים נגד שני הנערים הללו. טוב לשמוע, תודה רבה לך שלי. מחר בתום המהדורה ישודר במסגרת זמן אמת הסרט הילדות שנשארו מאחור, סרטה של רוני אבולאפיה. בסרט הזה מספר את סיפורה של גלית שהתאהבה בפלסטיני תושב עזה, התאסלמה למענו, ויש ילדות משותפות שכיום היא לא יכולה לראות. שלום אסף ליברמן. כן, גאולה, ערב טוב. זה סיפור באמת יוצא דופן על אישה, אימא לשישה, שחיה בנצרת עילית כששלוש מבנותיה חיות בעזה תחת שלטון חמאס וגדלות כמוסלמיות. נביא מחר את הסיפור הבלתי יאמן הזה של גלית פופו, כי התחתנה עם פלסטיני תושב הרצועה כשהייתה נערה, ואז כשהתחיל להקות אותה נמלטה ממנו חזרה לישראל, אבל כאמור השאירה מאחור שלוש בנות. כבר זמן רב שגלית מתחננת שמישהו מהרשויות יסייע לה להשיב את בנותיה, אזרחיות ישראל, חזרה לארץ. את הסרט המלא של רוני אבולאפיה ומלי קמפנר נביא מחר אחרי המהדורה, הנה קטע ממנו שבו גלית משחזרת איך נמלטה מעזה והשאירה את הבנות מאחור. קיבלתי מכות רצח כי ביקשתי לחזור הביתה. יום למחרת כבר לא ראיתי בעיניים. וידעתי שאני הולכת לברוח, ידעתי שאני הולכת לטיפת חלב ולא חוזרת שם. הילדים צריכים טיפול רפואי. וברגע שהייתי צריכה לנסוע לטיפול רפואי, היה לי 10 שקלים, עליתי על מונית, אמרתי לו למחסום מרז, לא לטיפת חלב.
אחרי מכות, השפלות, כל הגוף שלי שחור, תזונה, אנורקסיה. לא חשבתי על מה שאני עושה. ואח שלא היה בעקבותיי כל הזמן הזה. זה עניין של שניות, והייתי נתפסת בעצם. אם הייתי נתפסת, לא הייתי היום בחיים, ללא ספק. סיפורה של גלית מחר בזמן אמת. כל הורה לילד בגן פרטי מכיר את הכנס של חודש אוגוסט. משלמים לגן הילדים שכר לימוד מלא, אף על פי שהגן עובד רק כמה ימים, ולכן ההורים נדרשים לשלם תשלום נוסף לקייטנות, שבהרבה מקרים הגנים עצמם מפעילים, ושבוע התוספת הוא בהרבה פעמים, בימים נטו הרבה פחות. ורד פלמן הייתה עם ההורים ועם הגננות. איריס אדרת, אימא לשלושה ילדים תושבת תל אביב, נערכת לחודש אוגוסט כבר זמן רב. רק בעבור ביתה בת שנתיים היא משלמת כמעט 6,000 שקלים, שכר לימוד וקייטנה, וגם זה לא מכסה את כל החודש. הגן הפרטי עצמו, שזה 3,600 שקלים בחודש, וגם על הגדולה שהיא בגן טרום-טרום חובה, שהיא בצהרון, זה עוד 980 שקלים בחודש. אנחנו משלמים עוד סכומים נוספים על קייטנות שהם בחודש אוגוסט, שאנחנו במילא שילמנו על החודש הזה, שזה משהו שהוא מאוד מכביד עלינו. בגני הילדים הפרטיים כחצי מיליון ילדים עד גיל 3. בכל שנה מתמודדים ההורים עם כפל התשלומים בחודש אוגוסט. הגנים מסתיימים בערך בחמישי לאוגוסט, ואז משלמים את הקייטנות. בכל גן יש קייטנה מטעם הגן. משלמים בערך עוד 4,000 לשניהם על קייטנות. בעבור ילד עד גיל 3 במסגרת פרטית תשלם משפחה מחיר ממוצע לחודש בשנת לימודים בין 2,000 שקלים ל-3,600 שקלים ויותר. כמו כן, לשבוע קייטנה תוסיף המשפחה בין 500 ל-1,000 שקלים ויותר. כך שבממוצע, משפחה תשלם בחודש זה בין 3,000 שקלים ל-6,000 בעבור ילד אחד. מאוד קשה לצאת מול גוף שהוא כל כך גדול, כשהאינטרסים לאו דווקא של ההורים יש מי שמבטא אותם. יש לנו צוות שעובד מטעמנו יחד עם ויצו, נעמת ואמונה, כדי לחפש פתרונות שיהיו מוסכמים. יחדים בטח בדברים כאלה, עדיף שהפתרונות יהיו מוסכמים ושהדברים יעברו בצורה חלקה. אני מאוד מקווה שלאחר שנעשה את המהלך עם המעונות יום המפוקחים, גם המעונות יום הפרטיים יצטרפו למהלך ובאמת יתאימו את לוח החופשות שלהם לשוק העבודה האמיתי, כפי שההורים מתמודדים. קרן אוחנה אייבס, יושב ראש איגוד הגנים הפרטיים, מאשימה את המדינה כי אינה תומכת בחינוך בגיל הרך. מי מממן את החופש הזה? אם גננת תעבוד לפי הנוהג עד השמיני לשמיני, אבל היא מחויבת בשכר גלובלי לעובדת, איך היא תשלם לה את זה? איך היא תשלם לבעל הביתה את השכירות? אני משלמת לעיריית ירושלים 24,000 שקל ארנונה שנתית. אילו הייתי מוסד חינוך, הייתי פטורה. אם היה לי 24,000 שקל להחזיר לתוך המערכת, אני הייתי מורידה את זה מההורים. אבל גם היא מודה כי מחירי הקייטנות מוגזמים. אני מסכימה איתך שפה במתווה צריך לראות איך מייצרים איזשהו באיזון, משהו שמצד אחד הגננת זה בשביל להקיב יכול שעות נוספות, בשביל ההורים זה שירות עבור הילדים, אבל שלא ירגיש איזה כנס. האם בשנה הבאה המצב ישתפר? עדיין לא ידוע. עד אז ההורים ימשיכו לשלם בעבור מסגרות בחודש אוגוסט, שכר שמגיע עד כדי השכר החציוני במשק. ועכשיו לדרכים שיותר גדולים מעסיקים את עצמם בחופש הגדול. הקיץ הזה מתברר שיש אופנה חדשה, חזרה לשורשים תרתי משמע. רובי אמר של הכתבנו בצפון פגש צעירים שמטעמים אידיאולוגיים מעבירים את חופשת הקיץ שלהם בעבודת כפיים בשדה. תן כיף כזה, הרגשה טובה שאתה כאילו משקיע בארץ וגם מעצמך בעצם. תוקח אחריות ככה. הבוקר בא. זה מספק מאוד, אתה מרגיש שאתה חלק ממשהו וזה גם כיף. זה מאוד לא עכשווי. מכמות המתנדבים שמגיעה לפה כל שבוע, זה נראה שזה מאוד עכשווי. זה נראה כאילו שהצעירים האלה נולדו באיחור של 100 שנה. זה כאילו מכניס טירוף לגוף, זה מביא מלא אנרגיות, זה כזה קבוצה כולם ביחד, ולעשות משהו טוב. טרומפלדור, יצחק שדה ואנשי גדוד העבודה ההיסטורי אולי מתהפכים בקברם, ומן הסתם מתקשים להבין איך דור הסנאפצ'אט, האינסטגרם והפייסבוק, בעולם שכבר לא מדבר במונחים של אנחנו, אלא רק אני,
נותן פתאום מקום מפואר לעבודה העברית. ולא סתם עבודה עברית, אלא בחקלאות שהולכת ונעלמת מנופי הארץ. אני מסתכלת כאילו על ההר וכזה אין, הוא כאילו ריק ואין, זה מכניס לך משהו, וואו, את כל זה עשיתי כאילו. זה תחושת סיפוק הזאת שאין לך בשום מקום אחר. קבלו את הלהיט של הקיץ, אלפי בני נוער מתחברים לאדמה. מה זה מתחברים? או-הו, איך שהם מתחברים. משקימים בחמש בבוקר, יוצאים לנטוע כרם בגולן או לכל עבודה חקלאית אחרת, ובלילות ישנים על אותה קרקע ממש, כמו פעם, כבר אמרנו. הלב נפתח, אנשים רואים את הנוף, אנשים עובדים, משהו בזיעה כאילו נותן כאילו כוח לדבר, להוביל, לשנות המציאות, וזה מדהים כאילו. הצינות בחברה והצינות לערכים זה לא באמת כל החברה, ויש פה דור שלם שמחפש זהות, דור שלם שמחפש משימות לאומיות. אני בשוק מהדבר הזה, אני רגיל לעבוד עם כל מיני פועלים, פועלי קבלן לרוב. אתה רואה פה אנשים שאפילו בלי לקבל לגורה אחת שחוקה, הם פשוט נותנים את הכל כדי שיצא טוב ויתקנו כמה פעמים שצריך ויבואו בטרמפים. מדהים, זה פשוט נותן לי אנרגיה להמשיך עם כל הקשיים של החקלאות. זה באמת פצצת אנרגיה לכולנו. מדובר ביוזמה של ארגון השומר החדש, ארגון שמטרתו בראשיתה הייתה להתמודד עם הפשיעה החקלאית והפך פתאום לגוף שמחנך את הדור הבא. מוציא גרעיני נחל לקיבוצים מבודדים בגבול הצפון ומארגן מחנות קיץ כמו זה. עבודת אדמה הרבה זהה ובלילות סביב המדורה המון אידיאולוגיה וחיבור אל הארץ שכל כך קל להתלונן עליה ולברוח ממנה למילקי בברלין. המטרה היא שנמצא את עצמנו, נגיע הכי רחוק, כל אחד במשהו טוב בו, תהיה המהנדס הכי טוב שאתה יכול, תהיה העורך הדין הכי טובה שאת יכולה, ושוקרון פה יהיה חקלאי. אחד יהיה חקלאי, אתה תהיה מהנדס ואת תהיה עורך הדין. הכי טובים, הכי טובים שאתם יכולים. השאלה אם בתוך כל הדבר הזה יש עדיין משימות לאומיות. זה באמת הזוי. אבל מה שאתה מגלה זה שהנוער שנרכב מול המסכים עכשיו חופש גדול. ורוב האנשים מהחופש הגדול נשארים בבית. הכי נוח להידבק למסך, להכיר את החברים דרך הפייסבוק, לפגוש את האנשים דרך המסך, ליהנות מהמסך. אבל כשאתה נותן להם אלטרנטיבה, אנחנו תמיד אוהבים להאשים אותם. להאשים את הנוער הזה שהוא נצמד למסכים. שאלה כמה אנחנו נתנו להם אלטרנטיבה בתור הדור שמחנך אותם. בשבועות הבאים יעברו במחנה המאולתר שבמטעי מטולה עוד מאות בני נוער והתחלפו אחת לשלושה ימים. כשמצד אחד משקיף עליהם כפר לבנוני ומהצד האחר מטעי המושבה הוותיקה, בלי ציניות והרחק מהמולת העיר, הם יספגו מילים שהיום נשמעות רחוקות כמו ערכים, אהבת המולדת וחיבור לאדמה. ומי יודע, אולי אולי הם יצליחו להפוך את החברה שלנו למעט יותר טובה ומלאה בנתינה. האמת יפה. הערב ערב תשעה באב, היום שבו חרב בית המקדש, בבתי כנסת ברחבי הארץ יקראו את מגילת איכה, אבל שלא כמו בעבר, אפשר היום להצטרף לקריאת המגילה גם בלא מעט קיבוצים חילוניים. משהו שעד לפני כמה שנים היה בגדר הדמיון בלבד, ועמיחי שטיין ואיציק זוארץ ביקרו בקיבוצים שבית הכנסת עבורם כבר לא חילול קודש. קיבוץ דה נחמיה הוא קיבוץ, איך נגיד, חילוני למהדרין. לא הרגישו כל צורך בבית הכנסת, גם לא מרגישים בצורך הזה עד עצם היום הזה. קיבוץ דה נחמיה על 300 משפחותיו הסתדר כמעט 70 שנה בלי בית כנסת. אבל אז, לפני כעשור, יותר ויותר משפחות מסורתיות הצטרפו, בנים ובנות של המייסדים חזרו בתשובה. ואחרי דיון סוער אישרו שני שלישים מהקיבוץ להקים בית כנסת. אנחנו מאוד גאים בהחלטה הזאת. לפי דעתי היא מסמלת יותר מכל קבלת השונה, קירוב לבבות בין חילונים לדתיים. גם אני עד לפני 10 שנים הייתי חילוני, וגם אני כנראה, אם היו עושים לי את זה מתחת לאף לפני 10 שנים, כנראה שגם אני הייתי מהמתנגדים אולי. אבל כשקצת מתקרבים, קצת מכירים, רואים אין מה לחשוש. ההחלטה על הקמת בית הכנסת הייתה עם סייג אחד. הוא יוכל לקום אך ורק מתרומות, לא מכספי הקיבוץ. וכך על הרעיון להקים ולגייס תרומות לבית הכנסת על שם תמר אריאל, הנווטת הדתייה הראשונה שנהרגה בסערת שלגים בנפאל לפני 3 שנים. האנשים אומרים איזה יופי, ומצפים פה לקיים את חגי ישראל. מתי אתה כבר גומר? אנחנו מצפים לעשות כאן עלייה לתורה של הבן שמגיע למצוות. בקיבוץ של פעם היה אחדות והיה התכנסות סביב כל דבר, והדבר הזה נעלם עם התנועה הטבעית של הקיבוצים של ההתפרקות.
ואנשים רוצים את הביחד הזה, אם זה בחיי קהילה, ואם זה בבתי כנסת. הם הוקמו על תורת החילוניות, ועשרות שנים היו למקום שבו העיקר היה עבודת הידיים ולא עבודת השם. מבחינת רבים מדור הראשונים, בית כנסת או כל סממן דתי אחר, היה חילול הקודש, מוקצה מחמת מיוס. אבל בתקופה האחרונה, יותר ויותר קיבוצים מתאדרים בבית כנסת משלהם, מה שהיה עד לפני כמה שנים, צלם בהיכל ממש. בית כנסת, מעבר לזה שהוא כביכול איזשהו איום על החילוניות, הוא מקום כינוס. זה שיש בו כמובן, כמו שבבית כנסת אמור להיות, אלמנטים דתיים, וטוב שכך, לא סותר את זה שאני כאדם חילוני יכול לבוא ולדבר ולשוחח, וגם אם אני ארצה להתפלל. עד לפני כמה שנים לשמוע קיבוצניק מקיבוץ קרמים מדבר בשבחו של בית כנסת, היה הזיה מוחלטת. ובטח שלדמיין את השלט בית כנסת, מתנוסס סמוך לחדר אוכל הקיבוצי. אחד מהאתגרים לדוגמה היה סביב חג השבועות. שיש מסורת קיבוצית, לנסוע בטרקטור עם כל הילדים, הביקורים להביא, ויש מסורת דתית, ללמוד תורה כל הלילה. והדברים לא מתכנסים, כי אסור לנסוע בטרקטור בחג. ואז בחרנו לעשות איזה משהו מיוחד. בערב החג, ביום ה-49 לעומר, אנחנו עולים על העגלה ועל הטרקטור, מצלמים את כל התינוקות, ובערב עצמו אנחנו לומדים תורה ביחד, דתיים וחילונים. גם בקיבוץ בערי זה לא היה קל, אבל אחרי מאבקים רבים הצליחה רחלי פריקר לשכנע את עמיתיה לקיבוץ להקים בית כנסת. אחרי 60 שנה, הבלתי יאומן מבחינתה קרה. יש איזה משהו באוויר, איזה משהו שאני לא יכולה להסביר אותו, זה מין סוג של מין רוחניות כזאת. אנשים, אתה יודע, גם הדור השני, הדור השלישי, מתגעגעים לשורשים. אי אפשר לקיים יישוב. עם מספר כזה של אנשים, מבלי שיהיה כאן סוג של מסורת. אי אפשר. הקיבוץ הוקם כחברה סגורה וחילונית למהדרין. אבל ככל שעובר הזמן, ככל שהמרקם החברתי משתנה, כך גם משתנה המציאות. ולצד הרפת, הלול והמזכירות, פתאום בית כנסת מתקבל לגמרי בטבעיות. זמן טוב לעבור אליך, לחזור אליך, אוריה, לקיים כתבים מיני דתות, הערב בכותל המערבי, אוריה. כן, גאולה, כאן ברחבת הכותל המערבי אנחנו כבר שומעים את הקינות ואת קריאות מגילת איכה וגם קולות שופר שנשמעים מעת לעת. המוני מתפללים מגיעים כבר בשעה זו אל רחבת הכותל המערבי. מתפללים רבים יגיעו הנה לאורך הלילה. עוד מעט אנחנו נראה כאן מאחורינו מנהג חדש יחסית שבו המוני בני נוער עומדים במעגלים ושרים שירי חיזוק, יושבים, מתחבקים. אלה חלק ממראות האחדות שאנחנו נראה כאן בהמשך ברחבת הכותל המערבי. במשך הלילה יגיעו לכאן מתפללים נוספים, ימשיכו בקינות על חורבן שני בתי המקדש. היום זה מה שנראה כאן, וגם מחר עד צאת הצום כולם כאן מגיעים מכל רחבי הארץ להתאבל על חורבן שני בתי המקדש כאמור, והמראות כאן אנחנו נמשיך לעדכן בכל דרך. תודה רבה לך, אוריה. הערב אנחנו מפרסמים ממצאים חדשים, פנינה שגילו ארכיאולוגים לא מזמן בעיר דוד, עדויות מרגשות מחורבן בית ראשון ומחורבן בית שני, וגם עדויות מחיי היומיום של תושבי העיר לפני החורבן והגלות. גיל איטמן סייר עם אנשי רשות העתיקות בחפירות של עיר דוד. 300 מטרים בסך הכל, זהו המרחק שבין ליבת התנור הלוהט בימים אלה, מסגד אל אקסה, ובין עיר דוד. 300 מטרים ו-2,000 שנה לפחות. אנחנו יורדים אל מתחת לאדמה, אל הרחוב המדורג, דרך מרוצפת ורחבה שנבנתה בידי המלך הורדוס. לאט לאט אבל בטוח, חושפים הארכיאולוגים עוד קטע ועוד קטע מהרחוב המפואר הזה, שעליו צעדו עולי הרגל לבית המקדש לפני 2,000 שנה, וגם הלוחמים היהודים שמרדו ברומאים, על פי תיאוריו של ההיסטוריון בן התקופה, יוסף בן מתתיהו. וביום השני, כלומר ביום השני לחורבן בית המקדש, השני במעלה הרחוב, גירשו הרומאים את השודדים מן העיר התחתונה, המקום שאנחנו עכשיו נמצאים בו, ושלחו באשת כולה עד השלח, כלומר עד בריחת השילוח שנמצאת כ-150 מטר דרומה מאיתנו, בקצה הרחוב. מיד נשוב לדרך עולי הרגל, אבל בינתיים אנחנו עוברים לצידו השני של אתר עיר דוד, וחוזרים עוד 600 שנה לאחור לימיהם של מלכי יהודה. לפניכם סימני הפיח והשריפה של ירושלים, בימי חורבן בית המקדש הראשון. אפשר לראות כאן את האבנים שבעצם קרסו מהקירות, ובעצם אפשר לראות באמת את הרגעים של החורבן
בימים האחרונים של ירושלים של ימי הבית הראשון. אבל מתברר שלפני חורבן בית המקדש הראשון, חיו בני שבט יהודה חיי יצירה ורווחה כלכלית בירושלים. אנחנו רואים פסלון או צלמית שמצאנו שהיא קצת יוצאת דופן, כי בעצם היא עשויה קודם כל מעצם, היא מגולפת בצורה מדוקדקת ביותר, רואים את היכולת האומנותית שלהם. יש לנו את הנטיפת עצם הזאת, אפשר לראות את הגילוף המאוד מאוד יפה שלה, עם החור בשביל לתלות את זה. בהחלט יכול להיות שמישהו לבש את הדבר הזה. זאת אומרת, אני מחזיק ביד כרגע תכשיט בין 2,500 שנה. אפילו קצת יותר 2,600 שנה. כן. ומהטרגדיה של חורבן בית המקדש הראשון, מקדש שלמה, לטרגדיה של חורבן הבית השני. אנחנו שוב ברחוב המרוצף בין 2,000 השנה, מתחתיו נבנתה תעלה תת-קרקעית מרהיבה שנחשפה באחרונה. בימי שגרה, התעלה הזאת שימשה לניקוז מים, אבל בימי המרד ברומאים הסתתרו בתוכה המורדים היהודים. אנחנו מוצאים כלי חרס שיש להם לפעמים סיפור בפני עצמו, סיפור מעניין מאוד. כמו הנר חרס הזה שאני מחזיק עכשיו ביד, אתה יכול לראות את סימני הפיח בעין הנר שלו, והוא נמצא בתוך תעלת הניקוז שנמצאת למעשה מתחת לרחוב הזה. הוא היה מונח פשוט על אחת האבנים בצורה ישרה, כוסה בבוץ, חשפנו אותו. המורדים התחבאו בתעלה הזאת במטרה למצוא מסתור חשוך בתעלה, מדליקים נרות, ייתכן שאותו מורד שהתחבא בכוך הספציפי הזה פשוט שמע שמישהו מגיע, קיבל את הנר, ברח משם, ופשוט הנר הזה חיכה לי 2,000 שנה, מאוד מרגש. והנה מטבע ברונזה ששוכב 2,000 שנה בין אבני המרצפות. זה מטבע שהוא במצב טוב, אומנם כאן הוא לא נקי, אפשר לראות רק חלק ממנו, אבל פה יש לי דוגמה למטבע ממש, את אותו המטבע שכבר ניקינו. מה שמופיע עליו זה בעצם את הכיתוב שציין את שנת המרד, שנת 2 למרד, כלומר שנת 67 לספירה, 3 שנים לפני החורבן. על המטבע, בעברית עתיקה, צמד מילים אקטואליות במיוחד. ובצד השני כתוב להור ציון. זה הסלוגן שבעצם בחרו המורדים להטביע על המטבעות שלהם. ערב תשעה באב תשע"ז, ובירושלים כמו בירושלים, העיר שבה המרחק בין עובדות היסטוריות ובין מלחמות דת כל כך גדול, והמרחק בין ארכיאולוגיה ובין פוליטיקה כל כך קטן. עכשיו התחזית עם שרון וקסלר. שלום לכם, עומס חום כבד היה לנו היום, גם מחר, יום ממש לא טוב מבחינת עצמים, אבל זה מה שיש, תמיד זה בקיץ, והשנה באמת מזג אוויר קשה מהבחינה הזאת. אבל לפני שנעבור למה שצפוי אצלנו, תראו עוד ממכת הברד שהייתה באיסטנבול. ראינו כבר תמונות ממה שהיה שם, אבל זה באמת לא יאמן. פשוט מכת ברד, ממש גושי ברד שירדו מהשמיים בעוצמה אדירה. תכף תראו את צרוכית המכונית שהתנפצה לחלוטין בזמן החנייה. הכל נשבר שם. נחזור למה שצפוי אצלנו, אז גם הלילה הזה חם באופן יחסי. אנחנו מדברים על טמפרטורות של 20 עד 22 מעלות בהרים, 25 לאורך מישור החוף, באילת 29 מעלות. ארוחות מחר לא מאוד חזקות, צפוניות מערביות, 15 עד 20 קילומטרים, זה הכל. טמפרטורות למחר, זה הדבר שהכי משמעותי עבורנו, השילוב בין הטמפרטורות לבין אחוזי הלחות. בערים אנחנו מדברים על 33 מעלות עם 30 אחוזי לחות, לאורך מישור חוף 31 מעלות, 75 אחוזי לחות, זה מזג אוויר הביל. באילת מחר 42 מעלות עם 25 אחוזי לחות, והנה כבר התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים. אז מחר באמת עומס חום כבד במהלך הצום, עדיף כמה שיותר להיות במקומות צוננים. ברביעי כבר ירידה בטמפרטורות, חמישי, שישי, סוף סוף חוזרים לממוצע, שבת עלייה קלה בטמפרטורות. עד כאן וצום קל. סיימנו מערכת כאן ועכשיו, ממשיכה להתקן כל הזמן, כאן בטלוויזיה, ברדיו, ברשת ב' ובדיגיטל, חפשו כאן ועכשיו בפייסבוק וגם בטוויטר, ב10:30 תהיה כאן ענת קורול עם חדשות הלילה. עכשיו, עיין ערך שנאה, סרטם של אפרת שפירה, רוזנברג וישי שריד. שלום רב.